שלום, דוקטור משה ברנט. שלום אורי. אנחנו נדבר היום על המנהיגות היהודית בזמן השואה, גם היהודית בכלל וגם הציונית בפרט, גם בארץ ישראל, זאת אומרת ביישוב היהודי, וגם בארצות הברית ומקומות אחרים. בבקשה. אוקיי, שלום, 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 שלום צופים. תראה, אני רוצה להגיד מה המטרה, אני רוצה לקשור את כל השאלה של ההתנהלות, של ההנהגה, מה שאתה אמרת, ההנהגה היהודית והציונית, לשאלת הזהות. הזהות היהודית, מה שאתם קוראים, או בעצם היעדרה, מפני שמה שמאפיין את ההתנהלות של ההנהגה היהודית, נתחיל אולי עם אמריקה, והציונית באמריקה, זה בעצם מה שמופגן באופן כללי, זה חוסר מעש בכל הנוגע להצלת יהודים. ולא רק חוסר מעש, אלא במידה מסוימת, התנהלות שמנסה לחבל בקבוצה הזאת שדיברנו עליה בפעם הקודמת, בהלל קוק, במשלחת האצ"ל באמריקה, מנסה לחבל במאמציה לייצר איזשהו מנגנונים להצלת יהודים בארצות הברית. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה הדבר, הנחת היסוד שלי, או הטענה היסודית שלי, שיהודי ארצות הברית והנהגה היהודית בארצות הברית לא פעלו למען הצלת יהודים בזמן השואה. ואנחנו מדברים כרגע, זו הכרזה כללית, וכמובן יש הבדלים, יש הבדלים בין ההתנהגות של היהדות הרפורמית והאורתודוקסית, היהדות האורתודוקסית דווקא פעלה יותר מהיהדות הרפורמית, אבל עדיין אני רוצה לדון בדבר הזה במונחים כלליים. ואני דן בזה בהקשר של שאלת הזהות. אני לא יודע אם הזכרתי את זה בשיחה הקודמת, אבל בוא נתחיל עם זה, סליחה, בוא נתחיל עם ה... בוא נחזור להלל קוק. והלל קוק מספר על עיתונאי אמריקני שפגש אותו בניו יורק, ואומר לו את המשפט הבא, הוא אומר לו, תשמע, מה קורה איתכם היהודים? מה קורה איתכם היהודים, הוא אומר לו. אם דבר כזה שקורה ליהודים באירופה, היה קורה לאירים, לא היה נשאר חלון אחד בניו יורק שלא מנותץ, ובוודאי לא החלונות של השגרירות הבריטית שם. יש 3 מיליון יהודים, הוא אומר לו, יש 3 מיליון יהודים, בניו יורק, מדוע הם לא יוצאים וממלאים את הרחובות ומפגינים וזועקים את זעקתה של יהדות אירופה המושמדת? וכאן אנחנו נכנסים, מתחילים לדון בבעיה, מה הפריע, למה יהודי ארצות הברית לא יכלו להיחלץ לעזרת יהדות אירופה באותה צורה שהאירים, האמריקנים ממוצא אירי, נחלצו, למשל, לרעיון של העצמאות האירית, שאירלנד למשל לחמה את מלחמת העצמאות שלה כנגד בריטניה. למה הם לא יכולים להזדהות? מה הפריע להם להזדהות? והתשובה היא, התשובה, אתם בוודאי יודעים את התשובה, ואתה בוודאי יודע את התשובה, התשובה היא זה מה שנקרא של העניין הנאמנות הכפולה. כלומר, היהודים חששו, אותה האשמה אנטישמית קלאסית תעלה שהם לא נאמנים, יש להם נאמנות כפולה, הם נאמנים לשתי אומות בעצם, ובמובן מסוים תצדיק גם, תשחק לידם של הגרמנים, של התעמולה הנאצית שטענה שהמלחמה הזאת היא מלחמתם של היהודים. כלומר, ברגע שאתה מבקש מאמריקה, וזה מה שמשלחת האצ"ל באמריקה ביקשה, ברגע שאתה מבקש מאמריקה לאמץ את הצלת היהודים כמטרת מלחמה אמריקנית, אתה מאושש את התעמולה הגרמנית שאומרת שמלחמת העולם, המלחמה היא מלחמתם של היהודים. ובזה אתה בעצם מעורר אנטישמיות בארצות הברית. אז בואו, זה עכשיו, השאלה של העניין של הנאמנות הכפולה, זה עניין אנטישמי קלאסי. כלומר, זו טענה שהושמעה מתחילת העת החדשה,
מהתווספות העידן, האומות בעולם כנגד היהודים. היהודים אינם יכולים להיות נאמנים לארצם, הם נאמנים אחד לשני, והם יוצרים מדינה בתוך מדינה, אומה בתוך אומה. הפרוטוקולים של זקני ציון, יש מזימה בין יהודית עולמית, וכל הדברים האלה, הדברים, דברים מוכרים. מה שקרה, אבל כל עוד לא נוסדה תנועה ציונית, אז כל העניין הזה היה עניין שבאמת אנטישמיות צרופה, מפני שהשאלה הזאת של נאמנות היהודים אחת לשנייה, זה לא היה בזה אמת. כלומר, ברעיון שהסולידריות היהודית, הרעיון הזה האנטישמי, שיש עם סולידריות יהודית שהיא מעבר לסולידריות, לעניין הלאומי, לא היה בזה אמת. רגע, רגע, אבל... רגע, רגע, כן. ז'בוטינסקי כבר ב-1897, בפגישה במועדון סטודנטים יהודים בברן, אמר בין היתר יש דברים באנטישמיות שהם מוצדקים. זאת אומרת, בסדר, אבל זה הדבר הזה לא מעניין מוצדק. כשלעצמו. אבל הדבר הזה לא מוצדק. יש דברים אולי שמוצדקים, אבל לא הדבר הזה. הרעיון שיש קשרים בינלאומיים בין יהודים, אני לא חושב שהיה מוצדק. אבל, רגע, חכה, אני עוד לא... 1898 זה נקודת מפתח כבר, זה אחרי היווסדה של התנועה הציונית. כאשר נוסדת התנועה הציונית, קורה משהו שונה. פתאום לאותו דבר שקוראים לו עם יהודי, שאין לו ממשלה, שאין לו מרכז, שאין לו שום דבר, כן? פתאום נוסד לכאורה מרכז שקורא לעצמו התנועה הציונית, שטוען שהוא המרכז של העם היהודי, מרכז פוליטי של העם היהודי, כן? ומייצג איזה אינטרס יהודי בינלאומי כרגע, כלומר שכל יהודי העולם, זה לא מדויק אגב, הרצל לא טען את זה, אבל אני כרגע מפשט את העניין, הוא מייצג עניין יהודי בינלאומי, כלומר, זה לא שהפרוטוקולים של זקני ציון טוענים שיש עניין בינלאומי, יהודי בינלאומי, אלא באה תנועה יהודית, לכאורה ציונית, שטוענת את הדבר הזה. שיש עם יהודי בינלאומי בשלב הזה, אגב לא רק בשלב הזה, שיש עם יהודי בינלאומי והיא דוברת בשמו. כלומר יש מרכז פתאום לעם היהודי נהיה מרכז פוליטי. וזה משנה את התמונה מבחינת המיתוס הזה, צריך להבין את זה. השאלה של הנאמנות הכפולה ברגע שמופיעה תנועה ציונית שטוענת שיש עם יהודי. אגב, הרצל לא טען את זה, הוא לא טען שהוא פונה לכל היהודים, הוא טען פונה ליהודי המצוקה, אבל לא ניכנס כרגע לעניין הזה. אבל אותה, ברגע שאתה מאחד את העם היהודי בזה, יש כאן סיפור חדש. בנוסף לזה גם אתה מדבר על שיבת ציון, כן, כל, שמראה גם כן שהיהודים במידה והם, קודם שיבת ציון הייתה עניין תיאולוגי, כן? עכשיו שיש תנועה ציונית, שיבת ציון היא כבר לא עניין תיאולוגי, אלא היא הופכת להיות ממשית, ואז זה עוד יותר יוצר את היהודים כקבוצה שיושבת על מזוודות לכאורה, פעם זה היה ביאת המשיח, עכשיו זה כבר לא ביאת המשיח, זה כבר משהו קונקרטי, יש תנועה שאומרת את זה, כן, ודורשת את זה. כל הדברים האלה, אני כרגע מספק אותם כרקע למה שאנחנו מדברים עליו. עכשיו, כאשר, עכשיו אנחנו חוזרים לאמריקה של שנות ה-30 ו-40, 20, 30, 40. כאשר אתה, ניקח לדוגמה, ניקח את האירי האמריקני, ניקח אדם ממוצא אירי, שהוא, היות והוא ממוצא אירי באופן טבעי, תהיה לו סולידריות, לא, אגב, לא, זה לא מחייב כמובן, באופן טבעי תהיה לו סולידריות עם העם האירי, שנאבק על דבר הזה או אחר, במקרה הזה המאבק הבריטי נגד עצמאות. עכשיו, כאשר הוא בא ומזדהה עם המאבק הזה, אין לו בא, הוא מזדהה עם המאבק הזה כאמריקני, צריך להבין. כלומר, ממשלת אירלנד, או תנועה לשחרור הלאומי האירית, לא טוענת לרגע שהוא אירי, שהוא שייך ללאום שלה. צריך להיות ברור, מבחינת ממשלת אירלנד, או התנועה לשחרור לאומי האירית, אירי, אמריקני ממוצא אירי הוא אמריקני. אף אחד לא מטיל ספק בזה. לא האירים מטילים ספק בזה, ולא האמריקני. מבחינתם זה דבר ברור, ולכן שהוא בא להזדהות, שהוא בא להזדהות עם אירלנד, אף אחד לא ישים אותו בנאמנות כפולה.
אני מקווה שזה דבר. עכשיו שאתה מדבר על יהודי זה כבר סיפור שונה. מפני שהתנועה הציונית של אז, ושל היום בוודאי, טוענת שהוא שייך לה. צריך להבין את זה. היא טוענת שהוא שייך לה, שהוא חלק מהעם שלה. ואז כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, התמונה משתנה לחלוטין. כלומר, ליהודי יש שתי נאמנויות לכאורה, נאמנות אמריקנית, אבל הוא נדרש לנאמנות יהודית, על ידי מרכז התנועה הציונית. וכאן אנחנו מגיעים לדילמה שאנחנו מנסים לדבר, ומה שאני ניסיתי להגיד בפעם הקודמת. הדרישה, וזאת הייתה הדרישה של הלל קוק והוועד הזה שדיברנו עליו במשלחת האלה, להפריד את הדת מהלאום, להכיר בזה שהציונות תרפה מהיהודים האמריקנים, שהציונות תרפה מהיהודים האמריקנים, ותכיר בזה שהם אמריקנים, ולא תדרוש שהם יהיו נאמנים לה, בכל צורה שהיא, שלא תכריז עליהם כחלק מהעם שלה. הם לא שייכים לעם שלה, מפני שהם רוצים להיות אמריקנים. במקרה כזה טען הלל, היהודים האמריקנים יוכלו להזדהות, מפני שיש להם רגע שצריך להבין, כמו שלאנשים ממוצא אירי, יש הזדהות, סולידריות מסוימת, טבעית, עם אירלנד, לאמריקנים ממוצא יהודי, או ממוצא עברי, מה שהם קראו אז, יהיו תנאים של סולידריות טבעית עם היהודים באירופה, והם יוכלו לעזור, והם לא יהיה להם בעיה לעזור. ולכן שאלת הזהות היא מרכזית כאן. אותו עם יהודי, וזאת בדיוק הייתה הטענה, אותו עם יהודי, המיתוס של העם היהודי הוא שהורג את העם היהודי. וזה אחד מלקחי השואה שלא נלמדו כאן. זה דבר שחייבים להבין את זה. אנחנו כאן במאמר מוסגר, הלקח העיקרי שלנו מהשואה, ככה זה נראה, זה השמה אנחנו נהיה נאצים. כן? זה מכחב כאן אצל הישראלי. מה הדבר הנורא ביותר? אנחנו לא למדנו את לקחי השואה, אנחנו הנפגעים של השואה. העם שלנו נטבח בשואה, והלקח המרכזי שלנו של השואה זה, אנחנו נהיה נאצים, חס וחלילה, כן? אבל את הלקחים האמיתיים של השואה, לפחות לדעתי, לא למדנו. והלקח שכאן הוא שהמיתוס הזה של העם היהודי הורג אותו. מפני שאין דבר כזה. וזה היה הלקח שהלל קוק הפיק מהשואה. שאין סולידריות יהודית, לא במובן שאנחנו מדברים עליה, ושאם אנחנו רוצים שתהיה איזושהי צורה סולידריות יהודית, אנחנו צריכים להפריד בין העם היהודי, לשחרר אותו מלפיתה שלנו, ולהכיר בזה שאנחנו אומה ישראלית, אנחנו נדבר עוד על הדברים האלה, אומה עברית ישראלית, ושהיהודים האמריקאים הם בעצם אמריקאים. עכשיו, צריך להבין, הלל, הם מביאים, יש כל כך הרבה דוגמאות להתנהלות של ההנהגה היהודית באמריקה, שמראה את כל הדברים האלה פשוט, שמראה כיצד הם, איך הדבר הזה הופך להיות לגורם מפתח בחוסר ניתנות לגייס להם, שמדבר, הלל מדבר על זה, שהוא נפגש עם עורך הוושינגטון פוסט, אגב, העיתונות האמריקאית, רק צריך להבין את זה, העיתונות האמריקאית, הוליווד, כולם היו בידיים יהודיות. אתם יודעים איזה כוח אדיר זה? עיתונות, מאיזה עיתונות עזרה למשלחת העצה שדיברנו עליהם? לא העיתונות היהודית עזרה להם. שהוא ניגש לאדם כמו, אני לא זוכר את השם שם, מאייר נדמה לי, שהוא היה עורך הוושינגטון פוסט, והוא מבקש ממנו לעזור להם, אז הוא מאייר אומר לו, הוושינגטון פוסט הוא לא עיתון יהודי. אז הלל אומר, הלל קוק אומר, מה זאת אומרת הוושינגטון פוסט הוא לא עיתון? אני לא פונה אליך כיהודי. אני הרי פונה לעשרות עיתונאים, זה שהעורך של הוושינגטון פוסט הוא יהודי, זה לא אומר שהוושינגטון פוסט לא יכול להתגייס לעניין יהודי. אבל זה מה שהמאייר הזה אומר לו. וכאשר הם כותבים, כאשר הם כותבים מכתב לשופטים העליונים באמריקה, בקשר למטרות, מטרותיהם בארצות הברית ושהם מבקשים לגייס אותם, אז הם מקבלים שתי תשובות אגב. שופט אחד
אומר לו, בבקשה, ואני שמח מאוד, אשמח מאוד להצטרף ולעזור, תתקשר למזכירה שלי לקבוע את הפגישה. השופט של בית המשפט העליון, אחד בשם פרנקפורטר, אומר לו, אתה צריך להבין, אני במצבי, הוא אומר לו, אני צריך להיות רגיש, אני צריך להתרחק מהנושאים האלה. תשמע, אנחנו מדברים על מצב שבו יהודים נטבחים באירופה, והוא צריך להתרחק מהדבר הזה, הוא לא יכול. במעמדי כשופט. הוא כמובן לא אומר שזה בגלל זה שהוא יהודי, אבל הוא לא אומר במעמדי כשופט. אנחנו דיברנו, אני יכול, יש הרבה מאוד דוגמאות, אנחנו דיברנו, אגב, אני פרסמתי גם פוסט הזה, לא יודע אם דיברנו, על מצעד הרבנים, אולי כדאי להזכיר את מצעד הרבנים, הוועד, אותה משלחת של אצ"ל, זה דברים שצריך לדבר עליהם ימים, ארגנו ביום, 3 ימים לפני יום כיפור, 1943, זאת אומרת לפני 80 שנה, עכשיו מלאו 80 שנה למה שנקרא מצעד הרבנים בארצות הברית. מה היה מצעד הרבנים בארצות הברית? הם אספו 450 רבנים, בין 400 ל-500 רבנים, שצעדו בוושינגטון. אגב, המצעדים בוושינגטון הפכו להיות, נו, היום הם כבר מסורת אמריקנית, אבל אז זה לא היה ככה. אני לא יודע אם הם היו הראשונים, אבל בוודאי היו אחד הראשונים. כלומר, באותו יום צעדו 400 רבנים. עכשיו, הרבנים היו, מה שנקרא, לבושי כפותות שחורות, זקנים, זקנים, אגב, חלקם הגדול דוברי יידיש, יהודים קלאסיים, מה שנקרא, יהודים קלאסיים, הופעה כללית של יהדות קלאסית. הרבנים האלה מופיעים, צועדים, מופיעים למרגלות הקפיטול, רק תראה מה קרה שם. בבית הנבחרים האמריקני, והמטרה כמובן לעורר את דעת הקהל האמריקנית לטובת העניין, לטובת העניין היהודי. עכשיו, כאשר הם מגיעים לשם, הישיבה בסנאט מופסקת. אני רוצה, תבין מה שקרה שם. הפסיקו את הישיבה בסנאט, ראש הסנאט, שהוא גם, נו, סגן הנשיא, יצא ונאם בפניהם. יצא ונאם בפניהם. אוקיי? בבית הנבחרים לא הופסקה, וגם הסנאטורים יצאו, סליחה, גם הסנאטורים יצאו והתרספו. בבית הנבחרים לא הופסקה הישיבה אומנם, אבל גם אנשי בית הנבחרים גם יצאו החוצה. אחרי החלק הזה שאתה למרגלות הקפיטול, שהרבנים עומדים שם ורואים אותם בוכים, ומפורסמות תמונות בכל העיתונות באמריקה, מפורסמות תמונות על הדבר הזה, האפקט הוא פשוט אדיר. הם צועדים 2.5 קילומטר לבית הלבן. בבית הלבן יוצא עוזר הנשיא, אדם בשם מקינטייר, ואומר להם, הנשיא לא יכול לקבל אתכם, הוא היה צריך מסוק ולא יכול היה לקבל אותם. הנשיא האמריקני. זה כמובן יוצר אכזבה עמוקה בקרב הרבנים, והם רואים בזה גם צורה מסוימת של אלפון. עכשיו, השאלה היא, למה הנשיא האמריקני לא קיבל אותם? למה הנשיא האמריקני לא קיבל אותם? ואני אגיד לך בדיוק מה התשובה. שנים לאחר מכן, אותו מקינטייר, פרסם ספר זיכרונות. ובספר הזיכרונות הוא אמר, במקור הוא היה אמור לקבל אותם. אבל העוזר שלו, סם רוזנמן, התערב. ומה סם רוזנמן אמר לו? אגב, יהודי, וזה חשוב לענייננו. סם רוזנמן אמר לו שאלה היהודים הלא נכונים, והוא לא צריך לראות אותם. הם לא היהודים מחוגו, מהחוג שלו. מהחוג שלו. ואתה לא צריך לראות אותם. כן? ובגלל זה הנשיא חמק בדלת האחורית של הבית הלבן, ונסע לשדה התעופה ליד וושינגטון, בשביל לקחת את ה... ללוות את המשלוח הראשון של נשק לפרטיזנים של טיטו. זה היה התירוץ בסופו של דבר של מה שהוא נסע. עכשיו, סליחה? זה אלכס. נו. נו מה? הוא שואל לגבי הפאנל של... אנחנו קבענו שזה בשבוע הבא, לא השבוע. כן, אז תגיד לו. לא אגיד, מה אני אגיד? לא, אבל הוא מפציץ אותי כאן, אז אני אכתוב לו שזה בשבוע הבא. תכתוב לו. טוב, בקיצור... אני יכול גם להגיד, הנה אלכס, אני אגיד לו במוצאי שבת הבא.
זהו, אפשר להמשיך. למה תמשיך. שם רוזנמן התנגד? למה שם, והוא לא היה לבד. למה הם התנגדו למסע הרבנים, למצעד הרבנים? אוקיי? מה היה המקור של ההתנגדות? ולמה הם היו היהודים הלא נכונים? למה הם היו היהודים הלא נכונים? ואז מתבררת התשובה לאט לאט. כלומר, כאשר רואים מי התנגד, לא רק סם רוזנמן התנגד למסע הרבנים, אלא גם סטפן וייז, שהיה היהודי הבכיר ביותר, מנהיג התנועה הציונית באמריקה, גם הוא התנגד. עכשיו, כאשר בוחנים את ההתנהגות שלהם, הם קודם כל מתנגדים בגלל ההופעה. אתה איתי? כן. הם מתנגדים בגלל ההופעה של הרבנים. הרבנים האלה הם, והתגובות שלהם שההופעה היא הופעה מביישת, היא לא לכבודו של העם היהודי, וברור גם למה. כלומר, הרבנים האלה, התדמית שלהם היא תדמית של היהודי הקלאסי. כלומר, ההופעה היא הופעה, הם רבנים אורתודוקסים, וההנהגה היהודית באמריקה היא כמובן הנהגה רפורמית. כן. עכשיו, אני קצת מתבלבל שאתה... לא, אני פשוט עשיתי שלא יצלפנו יותר, שיהיה שקט, אוקיי. כן. בקיצור, ההנהגה שם באמריקה היא הנהגה רפורמית. היהודים האלה מבליטים את... ברגע שיהודים כאלה מופיעים עם ההופעה שלהם ועם הדרישה שלהם לפעילות אמריקנית למען יהודים, הם מדגישים בדיוק את מה שההנהגה היהודית באמריקה חרדה ממנו. שהיהודים, הם מחזקים לכאורה את התעמולה הגרמנית שהמלחמה היא מלחמתם של היהודים. הם מחזקים את הדבר הזה. הם מביאים את העניין היהודי למרכז הבמה האמריקאים בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. וזה מה שיהדות אמריקה איננה מעוניינת. ולכן אחד האנשים שמתנגדים, אדם בשם חבר בית נבחרים אמריקני, שברח לי השם שלו מניו יורק, תכף אני אזכר, אומר, צריך לגרש את קבוצת הלל קוק מאמריקה, ואת קבוצת האצ"ל, צריך לגרש אותם, מפני שהם מעוררים שם פוגרומים, הם יכולים להביא שיהיו פוגרומים ביהודי אמריקה. וסטפן וייז אומר, הלל קוק גרוע מהיטלר, הוא מביא את האנטישמיות לארצות הברית. כלומר, צריך להבין מה קורה כאן. צריך להבין מה קורה כאן. כלומר, יהדות אמריקה רואה, ההנהגה שלה, רואה בהבאת עניין היהודים למרכז הבמה. עניין הבאת היהודים למרכז הבמה, דבר שמנוגד להתראית. כלומר, הצלה, דבר שמנוגד לאינטרסים שלה, ופועלת בשביל להכשיל את הקבוצה. אני עוסק בזה הרבה בספר שלי, עניינם של היהודים, אי אפשר לדבר על כל הדברים האלה. מנסה להכשיל את הקבוצה. יש כאן כמובן דברים אחרים, הם היו פורשים וכל הדברים האלה, גם זה נכנס לכאן, אבל בגדול, איך אתה יכול להתנגד להצלת יהודים? ולכן, וכאן בדיוק עולה לך העניין הזה של המיתוס של העם היהודי. ומה הטרגדיה? זה שיהודי אמריקה רואים סכנה בעוררות עניינם של היהודים באמריקה, זה למילא נגיד, מילא. אבל זה שהם מדברים, אתה מבין, המיתוס של העם היהודי הוא כזה, שהם נתפסים כמדברים בשם העם היהודי. כלומר, כאשר רוזנמן לוחש על האוזניים של רוזוולט, רוזנמן, אגב, שדיברנו עליו, הוא כותב על נאומים, הוא יושב ליד רוזוולט, הוא כותב על נאומים הראשי שלו, שהוא לוחש על אוזנו של רוזוולט משהו, אז רוזוולט, שעצמו היה אנטישמי, כן, אומר, מה זה, זה מה שהיהודים רוצים. כלומר, אם היהודים לא מתלוננים, הוא מייצג לכאורה את העם היהודי. אם היהודים לא מתלוננים, אז מי אני שאני אעשה משהו? אם הם לא אומרים שום דבר בקשר לזה. תגיד לי, רוזוולט היה אנטישמי, או כן, פשוט היה אדיש לגבי, נגיד, הקמת מדינת ישראל, או דברים כאלה? עזוב, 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 עזוב הקמת מדינת ישראל, זה לא, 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 לא כאן, אנחנו לא כאן, אנחנו בעניין הצלה. אבל למה, הוא היה אנטישמי ממש? אני לא יודע מה זה ממש, אבל אני חושב שהוא היה אנטישמי, כן. קודם כל, תראה ש... לגבי הצלת יהודים, בוודאי שהוא היה אדיש בסופו של דבר.
תכף נדבר, נדבר קצת על העניינים האלה, נדבר קצת על העניינים האלה. עכשיו, נחזור כרגע, רק להבין, כלומר, יש לך מצד אחד הנהגה יהודית שמתנגדת להבאת העניין היהודי למרכז הבמה, ומצד שני, הממשל של אמריקה, צריך להבין, הממשל האמריקני היה במרכאות ממשל יהודי, הרי הניו דיל, קראו לו ג'ו דיל. למה קראו לו ג'ו דיל? בגלל שהיו יהודים רבים בממשל האמריקני. במובן הזה הוא לא היה אנטישמי. בעלי הברית הטבעי, סטפן וייז, שהוא היה נו, היהודי האמריקני החשוב ביותר, וראש התנועה הציונית גם שם, היה ידיד אישי של רוזוולט. וגם כותב הנאומים היה יהודי. נכון, וגם, כן, לא רק זה. היה גם שר אוצר יהודי, שהוא קצת היה שונה, מורגנטאו, אבל צריך לה, אבל הבעיה, ולכן כאשר האנשים האלה, שיש להם אינטרסים אחרים, ולכן הייתה חשובה ככה הבחנה בין יהודי לאמריקה, סליחה, בין עברי, בין ישראלי ליהודי. הנשיא רוזוולט היה צריך לדעת שהרוזנמן, הוא לא מייצג את היהודים, לא את יהודי אירופה, הוא לא אומר את דברם. הדברים האלה, ולכן שאלת הזהות נכנסת כאן בצורה כל כך עמוקה לכל הסיפור הזה. כל כך עמוקה. כן, והטענה כמובן של הלל או של קבוצת האצ"ל, שברגע שאתה תשחרר לחץ, ברגע שתכיר בהבחנה בין ישראלי ליהודי או בין עברי ליהודי, הסיפור ייראה אחרת מבחינת היהודים. תשמע, שום דבר לא בטוח ב-100%, היהודי הוא גלותי, שאלה טובה, אבל עדיין הם חשבו שישחרר. לא רק זה, ברגע שהתברר שהעברים או הישראלים הם אלה שהולכים לארץ ישראל בסופו של דבר, אבל לא היהודים האמריקנים, אז זה ישחרר גם את... אם אתה מכריז על עצמך כאמריקני, ואתה תומך ביהודים של אירופה כאמריקני, אתה גם אומר באיזשהו מקום, שאתה תתמוך במדינה עברית, היא לא תהיה שלך, אתה לא תלך לשם. אתה אומר, עכשיו, זה לא אותו דבר כמו אדם שנאבק עבור מדינה ישראלית או מדינה ארץ ישראלית, וכשהוא יהודי ושאומרים שזה המדינה של כל היהודים, שהוא כאילו יושב על מזוודות ומחכה לרגע שהוא יעבור לשם, מה שזה לא המקרה. ולכן, כאשר אנחנו מסתכלים על העניין, על התופעה הזו, על העניין הזה של הזהות, הוא הופך להיות כאן משהו קרדינלי. ולכן אני חוזר עוד פעם לטענה של המיתוס, המיתוס... אבל תשמע, לגבי יהודי ארצות הברית, ואני מדבר על היהודים מבחינת דת, לא מבחינת לאום, יש גם לא רק זהות לאומית, יש גם זהות דתית. זאת אומרת, למשל, נגיד מוסלמים מזדהים עם מוסלמים, אפילו אם הם מעמים שונים. נגיד הטורקים הם לא ערבים, אבל הם מוסלמים. והם נגד, הרבה פעמים, יותר בעד החמאס, אז נתנו שם מפקדה של החמאס, לא בגלל שהם ערבים, בוודאי לא כמו הפלסטינים, אלא בגלל שהם מוסלמים. אז אם אני לוקח את האנלוגיה, הפלא הגדול, צריך לתת תשובה, למה היהודים כבני הדת היהודית, לא מנסים לסייע לבני אותו דת שנמצאים באירופה, וטובחים אותם. אני הסברתי. אני הסברתי למה. כן, הבנתי. הם חוששים לגורל של עצמם. נכון. שזה, כמו שאתה יודע, עקרון השרידות. כן, אבל אתה מדבר כאן... זה לא שרידות לאומית כאן. אתה מדבר כאן על עניינים, על דבר שקשור ב... הם אזרחים אמריקנים. הם אמריקנים, הם רוצים להיות אמריקנים, הם רוצים להשתלב באמריקה. לא, אין כאן... ולכן הם ינסו למנוע את מה ש... לא מאפשר להם להשתלב. תראה, עוד פעם, אני אומר, לא צריך, אפשר להבין, במרכאות, להבין את זה, כן, את הדבר הזה, את התופעה הזאת, לפחות להכיר בה, ולהכיר מה הבעיה, להכיר מה הבעיה. והבעיה היא שזה, המיתוס הזה, אגב, של העם היהודי, הוא עורך מכל תוכן. אתה מבין? הרי, העובדה שאתה מחזיק אותו בהקשנות כזאת, לגבי יהודי אמריקה, זה קשקוש הרי. מה לך וליהודי אמריקה מבחינת הלאומיות שלהם? ומה לך? זה הכל, אבל העובדה שאתה מחזיק את המיתוס הזה ולא נפטר ממנו, עד היום כמובן, היא הבעיה, היא הייתה הבעיה בשואה. עכשיו, דוגמאות למה שאני אומר לך לא חסרות כמובן, לא חסרות כמובן. ואני חוזר ואומר, תחשוב מה היה הכוח של היהודים. הכוח של היהודים היה בעיתונות, כל הוליווד הם החזיקו בידיים. במשך השואה,
לא נעשה סרט אחד על יהודים, על יהודים בשואה, על השואה. לא נעשה סרט אחד. כן. לא נעשה סרט אחד. כאשר, אגב, כאשר, רק שתבין מה אפשר היה לעשות. וזה הלל מציין באחד ה... כאשר השתנה ה... הרי ברית המועצות, ברית המועצות, ו... נו, נתפסה עד תחילת המלחמה כאויב של אמריקה. כאויב של אמריקה. ברגע שנפתחה המלחמה ואמריקה הצטרפה ל... התחילו לעשות בהוליווד סרטים במרכאות פרו-סובייטים. אבל סרטים פרו-יהודיים לא עשו בארצות הברית. שהתעשייה הייתה תעשייה יהודית. אתה מבין? ו, ולגבי העיתונות, הדברים ידועים, איפה היו, איפה הופיעו הידיעות בניו יורק טיימס, איפה הופיעו, שהיה עיתון יהודי, בעלות יהודית גם כן, איפה הופיעו הידיעות על השמדה? באיזה מקום? מה ניתן הדגש עליהם? ולכן, כאן, כאן הסיפור הזה של ה... של הזהות הכפולה ושל של הנאמנות הכפולה ושל הזהות. אתן לך דוגמה, תיקח עניין של הפצצת אושוויץ. עכשיו, גם זה, גם שם זה זה. תיקח את ההתנהלות של, או דוגמה טובה, זה ההתנהלות של הפולנים למשל. יש קהילה גדולה ממוצא פולני שחיה באמריקה. שחיה באמריקה. עכשיו, כשאנחנו מדברים למשל על הפצצת אושוויץ, ואפשר לדבר, פעם אולי כדאי לנו להקדיש סשן שלם לשאלה של הפצצת אושוויץ. למה לא הופצצה אושוויץ? מה המשמעות של זה? וכל הדברים האלה, זה סיפורי אלף לילה ולילה פשוט. עכשיו, אחת הטענות הייתה שזה דורש הסתה של המטוסים האמריקנים, שהם, והאמריקה מחויבת, בקיצור, שאין אין, אין כוחות. עכשיו, מתברר ש... ברגע ש... ש... איפשהו באוגוסט, נדמה לי, 44 או 43, אני לא זוכר, 43, אוגוסט 43, יש התקוממות, המחתרת הפולנית מתקוממת. המחתרת הפולנית מתקוממת. ונוצר, נו, ונוצר, ואז בעלות הברית מתחילות להצניח, להצניח, ציוד למחתרת הפולנית. כל הטיסות, הטיסות שנעשות מאיטליה לוורשה, עוברות לא רחוק מאושוויץ. לא רחוק מאושוויץ. אנחנו לא כרגע, למה לא, לא... עכשיו, אז התירוץ של הסתה כבר לא קיים. לא רק זה. היו גם טענות שזה לא יעיל וכל הדברים האלה. מרבית הציוד, מרבית הציוד של... שהאמריקאים והבריטים מצניחים שם, מרביתו נופל בידי הגרמנים. זה ברור לכולם, גם למודיעין הבריטי וגם למודיעין האמריקני, שהדבר הזה הוא חסר תועלת. כל התהליך של ההפצצות, של הסיוע הזה הוא חסר תועלת. ועדיין הם ממשיכים, ועדיין הם ממשיכים. עכשיו, כאשר... ואז אתה אומר, למה הם ממשיכים במקרה הפולני ולא... היו מוכנים לעשות את ההסתה במקרה היהודי. והתשובה היא, יש לזה כל מיני תשובות, שאולי שנדבר על העניין של אושוויץ פעם זה, אבל יש דבר אחד שאני כן רוצה להדגיש. יש קהילה פולנית, יש קהילה פולנית, גדולה בארצות הברית, דומה לה כגודל הקהילה, אז 6 מיליון גדול, ותשמע, הם פה, הם אומרים לרוזוול, אנחנו נצביע עבורך אם אתה לא תעשה את זה. הם מפעילים לחץ על הממשל של רוזוול, הם מפעילים לחץ על הממשל של רוזוול, לסייע למחתרת הפולנית, לסייע למחתרת הפולנית. הם מעיינים עליו שהם לא יצביעו בשבילו, הם מפעילים כללים של משחק דמוקרטי. עכשיו, מה, איך היהודים פועלים למען אושוויץ? אגב, במקרה, זה היה מקרה נדיר מאוד, שהיה קונסנזוס כללי לגבי, בקרב הארגונים היהודים באמריקה, שצריך להפציץ את אושוויץ. אבל איך הם פועלים? חוץ מאגודת ישראל, לדעתי, והמשלחת של האצ"ל, שאותה אני לא רואה כארגון יהודי, אגודת ישראל כן שולחת מכתב פורמלי ומנסה לברר את העניינים בצורת מגע ישיר עם הממשל האמריקני, ללחוץ עליהם לעשות משהו. כל השאר הלחצים היהודים וכולל הסוכנות במידה והם קיימים, הם לא נעשים בצורה פומבית, הם נעשים בצורה של השש כזה, בחשאי. בחשאי.
אין לחצים על הנשיא רוזן, אין לחצים של הקהילה היהודית שהם לא יצביעו עבורו למשל. אין לחצים של הקהילה היהודית שהם לא יצביעו, אין שום דבר. אין, זה לא קיים כל הדבר הזה. אתה מבין? יהדות אמריקה פשוט משותקת באותו הזמן. משותקת, לא מסוגלת לפעול פוליטית. אין מה להשוות כמובן מה שקורה היום עם מה שהיה אז. בוודאי שאז, היום... עכשיו, יש איזה רעיון יפה מאוד שנותן הלל קוק שנים אחרי זה, לגבי העניין הזה של הנאמנות הכפולה במלחמתם של היהודים. הוא אומר שהם אומרים על זה שהיהודים באמריקה אמרו שיגידו שזה מלחמתם של היהודים. אז הוא אומר, מי יגיד שזה מלחמתם של היהודים? הבריטים לא יודעים על מה הם נלחמים, הצרפתים ש... ארצם נכבשת, לא יודעים על מה הם נפגשים. הרוסים לא יודעים על מה הם נלחמים. מי יגיד שזאת מלחמתם של היהודים? הוא אומר לו, היהודים יגידו שזה מלחמתם של היהודים. הם אלה שאומרים שזה מלחמתם של היהודים. אז זה, כן. ולכן אנחנו חוזרים עוד פעם לעניין הזה של של המיתוס הזה של העם היהודי, ומה שהוא יצר כאן בעצם. אוקיי, אז כאן זה לגבי העניין הזה של יהדות אמריקה. מה מפריע ליהדות אמריקה לעשות את זה, ואיך זה קשור לשאלת הזהות, אותו מיתוס של העם היהודי, שגורס שהיהדות היא אחת, כן? אז הופך אותה מצד אחד למשותקים מבחינת העניין של הנאמנות הכפולה, ומצד שני מייצגים לא נכונים של העניין של היהודי, של יהודי אירופה. וכאשר מה שהקבוצה משלחת האצ"ל, אנחנו דיברנו על זה קצת פעם הקודם, היא ניסתה לקדם את הרעיון של הקמת מוסד אמריקני, הקמת מוסד אמריקני, שיקח על עצמו הצלת יהודים בשואה. הרי כאשר הם באו במסע ומתן עם ישראלים, והם פעלו, אתה מבין? הם הלכו למשרדי ממשלה, וניסו להשיג מהם פעולה עבור היהודים באירופה. אז הפקידים ההם לא היו בהכרח חסרי רצון טוב, אמרו לו, תשמעו, אנחנו משרד אמריקני. אנחנו לא יכולים לפעול, אנחנו מחויבים לפעול למען אינטרסים אמריקניים. אתם באים אלינו, מבקשים אלינו להפציץ או לעשות משהו עבור יהודים, זה לא בסמכות שלנו. ומה שהם רצו לעשות זה להקים משרד אמריקני, שזה יהיה, ולכן זה הפוך את העניין הזה לאינטרס אמריקני. שאמריקאים יעשו משהו בעניין הזה. וכאשר הם נאבקים ליסודו של המוסד הזה, מוסד אמריקני רשמי, שיעסוק בהצלת יהודים במשך בשואה, מי מתנגד? מי שם מקלות בגלגלים? הארגונים היהודיים באמריקה. הם שמים מקלות בגלגלים. עוד פעם, אני צריך להבחין, אני חוזר ואומר עוד פעם, גם לנוכח מה שקורה כאן היום, האורתודוקסים, היהודים האורתודוקסים באמריקה, יותר היו עם היוועד מאשר היהודים הרפואה. צריך גם את זה להביא בחשבון. לא יודע מה מסיקים מזה, אבל צריך גם את זה להגיד. מי מחבל בדבר הזה? ולאיזה הישגים? הם מגיעים למצב כזה, הם פועלים בקונגרס האמריקני, והם פועלים בדעת הקהל האמריקנית, ואני אומר, ותבינו מה, לאיזה הישג הם מגיעים לכך, שבקונגרס האמריקני, בניגוד לדעת הנשיא האמריקני, הנשיא האמריקני לא רצה להקים את המוסד, לא רצה להקים אותו. הם פועלים בתוך הקונגרס האמריקני, ובדעת הקהל האמריקני, ומצליחים בקונגרס, להשיג רוב בוועדות הקונגרס שהיה מעביר את ההחלטה. זה קבוצת אצל. כן, כן, אותה קבוצת אצל. אני מקווה שאני לא קוראים להם נזק, אבל אני פשוט מדלג מדבר לדבר. כן, אותה קבוצת אצל. לא, איזה נזק, איזה נזק. לא, שאני מדלג מדבר לדבר. הם מצליחים בקונגרס האמריקני, בניגוד לדעת הנשיא. משיגים רוב בוועדות הקונגרס, גם בבית הנבחרים וגם בסנאט. ומי מפריע? מי מפריע? מי הם כאשר הם באים להעיד? באים להעיד? מי שם מקלות בגלגלים? כל מיני יהודים באים. יש לנו ציטוט יפה בספר של ויימן. ויימן זה ספר המפורסם של ויימן, שנקרא The Abandonment of the Jews. שאומר חבר קונגרס, הוא אומר, הייתי, אני מבקש, הגיע הזמן שה-The Damn Jews, הוא אומר, יגידו מה הם רוצים, אני לא מבין מה הם רוצים. מצד אחד יש לי את היהודים שאומרים שהם רוצים את זה, מצד אחד יהודים שאומרים שהם לא רוצים את זה, שזה מזיק, שזה זה, אני לא יודע מה לעשות. בשלב מסוים,
בשלב מסוים, שנראה שההחלטה עומדת לעבור, הנשיא האמריקני, וזה כאן מתערב גם מורגנטאו, שהיה שר האוצר האמריקני ממוצא יהודי, יהודי זאת אומרת, שאומר לו, תשמע חביבי, הקונגרס עומד לקבל החלטה, בניגוד לדעתך, ואתה צריך לעשות משהו בקשר לזה, בגלל ההשפלה. אז הנשיא רוזוולט מקים את המוסד בצו נשיאותי, בשביל למנוע הקונגרס להקים אותו. המוסד הזה, אנחנו כבר דיברנו על זה, אני לא זוכר, אני חוזר על הדברים שאני אומר כל הזמן. המוסד הזה, אפשר גם לפעילות שלו להקדיש זמן, מה הוא עשה, כן, כיצד הוא פעל. עכשיו, מעבר לכל השאלות האלה, כמובן, עולה, שאנחנו מדברים על, על שאלת הפעילות, מה היה, צריך לשאול מה היה ניתן לעשות למען יהודי, גם זה צריך לשאול. כלומר, מה היה ניתן לעשות למען יהודים? אני לא יודע כמה זמן יש לנו. אנחנו, כדאי לסיים בעוד 5 דקות, ונתחיל שיחה חדשה על אוקיי. המנהיגות של הציונות, ובעיקר כן. בארץ ישראל. כן, נכון. אז בוא, אז... בוא תסכם את הנקודה האמריקאית. אז אני חוזר, הסיכום של הנקודה האמריקנית הוא... ואני עוד פעם, מה שמעניין אותי בסופו של דבר זה שאלת הזהות. מה, איך זה כל הדברים האלה קשורים? כלומר, אנחנו לא יכולים לנתק את ההבדל טוב, על זה שנדבר... אנחנו דיברנו הרבה פעמים, אז בוא נעצור פה ונעבור לעניין הארץ ישראלי. אוקיי. אז אני, תודה רבה לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.